גודזילה, מלך המפלצות. אלפא טיטן הזה התפתח פעמים רבות במהלך הסרטים של מונסטרוורס, שראינו אותו בקטן ביותר בסדרה של מונארק לגאסי אוף מונסטרס של אפל טיווי, המתרחש בשנת 1954, אבל איבדנו בו היטב לפני שהוא נפגע על ידי הפצצה הגרעינית בבקינה אייטהל. הוא התחיל עם צלחות שזה קוצים גב, דמויות סלע, משוננים, ומאז ראינו אותו נלחם נגד המוטו בסן פרנסיסקו, מנצל את הנשימה האטומית הקטלנית שלו כדי לעשות אנד גיים לפימל מוטו הנקבה מוטו, וערף את ראשה ושחה בחזרה לאוקיינוס כדי לנוע. הוא ימשיך להתפתח באופן משמעותי לאחר שהביס את המוטו פריים עם דופק גרעיני. כלומר, הוא היה צריך להצמיח מחדש את הקוצים בגב שלו, ונותן לנו את הסנפרים החדשים יותר שלו בגודזילה קינג אוף דה מונסטר המעוגלים, שאנחנו רואים בגודזילה קינג אוף דה מונסטר ובגודזילה נגד קונג. שלעומת שבגודזילה נגד קונג הוא נראה שרירי יותר ואפילו גדול יותר מבעבר, גודזילה הזה נגד קונג היה אפילו יותר חזק מהצורה הקודמת שלו. אנחנו עדים לדופק הטרמוגרעיני הארסני שהיה חזק מספיק כדי למחוק את גידורה מהמפה. עכשיו אנחנו נכנסים לגודזילה אקס קונג דה ניו אמפייר. טיטאנוס גודזילה אמור להתפתח יותר עם צורתו החזקה ביותר כדי להילחם בעלייתו נגד סקארקינג וטיטן שימו, הטיטן הראשון. הצורה הזאת של גודזילה היא האטרקציה הגרועה והחזקה ביותר של מלך המפלצות שאנחנו ראינו אי פעם, אבל אלו עוד כוחות יש לגודזילה. ובכן, בואו נחקור את היכולות החדשות והעוצמתיות ביותר של טיטאנוס גודזילה. אז חברים, בלי בזבז זמן, אינטרו ומתחילים. קודם כל, בוא ניקח, תסתכלו על הגולגולת הזאת עם השריון החדש והמחוזק שגודזילה יכול לספוג גדולות ואפילו יותר מבעבר. קודם לכן בקרב שלו מול קונג ומכה גודזילה הוא היה מחוסה במערך של קוצים מחודדים. אז חברים, עכשיו אנחנו רואים איך הגבירו את יכולות ההגנה שלו. במיוחד הוא הפך שיניים חרותיות גדולות וחדות יותר, וכמו לאו חברים, שיכול לקרוא אפילו את הבשר הקשה ביותר של טיטן, ועם כוח נשיכה של 140 אלף טון של כוח. זה התקפה חדשה והמנת ביותר חייבת להיות מהזנב החדש שלו, בדומה למה שנראה על הדינוזאור סטיקוזאורוס בקצה. זנבו של גודזילה נמצא חלק של חלק של קוצים דמוי פיגיון שהם חלק מהמתן הרדיואקטיבי של גודזילה, מה שאומר שמלך המפלצות יש את היכולת הזאת להניף את הזנב מכה חזקה לאויב, אבל הפעם יש לנו קוצים שאם הוא נותן מכה חזקה הוא יכול לפגוע ויכול להפיץ דופק סופר חום בעת הפגיעה. אני קורא לזה חברים החלקת הזנב האטומי של גודזילה. יש לזהות גם כמה חזקות יותר זרועותיו של גודזילה. כאן הן יותר מגושמות ויותר גדולות ויותר גודזילה. גודזילה מסוגל לתמוך בעצמו לפרקי זמן ארוכים יותר וללכת אשכרה פעם ראשונה על ארבע. ולצעת התקפות כמו החלקת הזנב האטומי שהיה לנו באבולוציה הקודמת שלו, ותוספת אחת חדשה לזרועותיו של גודזילה,
הוא משהו שבולט כפי שלא נראה קודם לכם, וזה להווה המרפק של גודזילה בצדדים. החדים האלו יכולים להיטען עם קרינה של סופר מחוממים, ואחר מכן ישמש בתמרוני הגנה נגד טיטנים יריבים בעת קרב צמוד. כאשר אויב מסתער על גודזילה, גודזילה מניח את זרועותיו, והקוצים של המרפק יכולים לחתוך את שריון הטיטנים ולהיות שמושים להפליא בעמדות ההתקפיות והגניתיות שלו. כלומר, גודזילה לא רק בקיא בהתקפות ארוכות דווח כמו הנשימה האטומי, אלא גם דווח קרוב בנוסף לזרועותיו החדשות. עכשיו, בנוסף לזרועותיו החזקות, גם רגליו של גודזילה הצטמצמו. כלומר, הוא הרבה יותר מהיר וזריז ממה שהיה בעבר בגולגולים קודמים, מה שעשוי להיות מודגם בקרבות הלוורד של כדור הארץ החלול. הוא עשוי לנצל את יכולת החלקת זנב שלו כדי להשתמש במשקלו כדי לדרוך על האויב. אומייגאד. ולפי מה שהבנתם מהמכה הזאת, זה מכה שדומה למשהו שלא ראינו אף פעם, אולי קרוב לאיזה יותר מ-50 שנה, בסרט האחרון שהמכה הזאת הייתה. זה נקרא גודזילה דה שואו, שזה בגודזילה מול מגלון שהיה בסרט לפני עידן ועידנים, חברים, לפני הרבה מאוד זמן, שזה היה המכה הזאת של גודזילה. השיפוץ החדש הגדול ביותר בעיצוב של גודזילה חייב להיות הלוחות הקוצים של הגב החדשים שלו, הזוהרים בצבע ורוד בהיר, בגלל קרינת הגב המחוממת שלו. הקוצים נקבעו לצומח מחדש ולהשתנות בדומה בקרני צבי, בקרניים של צבי, ובבירור להבין למה הם ניצוג מחודד חדש כל כך. כלומר, הוא יכול לנצל את הקוצים בגב שלו בצורה אפילו יותר גדולה מאי פעם, יותר ממה שראינו בגודזילה נגד קור, בצורת קוצים דוקרניים. אם הקוצים האלו היו נועזים בתוך טיטן אויב, אי אפשר יהיה להסיר אותם. ועוד גם בטריילר שבה אנחנו זוכים לראות את סנפירי הקוצים שלו ואת הדברים המטורפים האלו שעוברים פשוט קשרים בשניות. כלומר, הלוחות האלו, הקוצים החדשים האלה, קטלניים מתאמים. למרות שהמטרה העיקרית של הלוחות האלו, של הקוצים, היא לאחסן ולרתום קרינה, זה הכל, כדי שהוא יוכל לנצל את הנשימה האטומית ההרסלנית שלו שנראית בוורוד. יכולת זאת היא לא רק חמה יותר, אלא רדיואקטיבית יותר מאי פעם. כלומר, אזור הפגיעה יהיה מסוכן לבני אדם במשך שנים רבות, בדומה לתוצאות של פצצת אטום. אלר נותן לנו הצוצה מטורפת לפיצוץ החשמלי החדש שלו, הנובע מאותה הגנה כמו בטרמו גרעיני שלו שהיה במלך המפלצות. הפיצוץ הזה יותר חלש מקינג אוף דה מונסטר, מהכתום, אבל הוא יכול, זה הפיצוץ שהוא השתמש בו בשביל להשמיד את המוטו פריים בקומיקס. אולם בפיצוץ הכתום, בזכות מוטרה גודזילה לא נפל, כי אם מוטרה לא הייתה מביאה את האנרגיה לגודזילה, רוב הסיכויים שגודזילה היה מת גם מהפיצוץ הזה, כי זה היה פיצוץ כל כך ענק. אבל פה הוא יכול להתפוצץ בסרט החדש בלי לסכן את החיים שלו בגלל הטמפרטורה הנמוכה שלו, אבל זה עדיין התקף קטלני שניתן להשתמש בו בתדירות גבוהה יותר. אוקיי, אז חברים, זה הסרטון היום, מקווה שנהניתם, זה כל הדברים שגודזילה יכול לעשות בסרט. אם אהבת, תרגינו בלייקים, עכשיו לא לשכוח להפעיל פעמון, קישור בתיאור לדיסקוט של הערוץ, קישור בתיאור לשורטים החדשים של הערוץ. וכן חברים, אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלו, אשמח שתשתפו את הסרטון. וכן, נתראה, אני מת שיצא הסרט בסוף של המרץ. עד פעם הבאה, ביי ביי.